אין מילים, מה אני אגיד? באמת כיף, וזה כל כך טעים. שימו לטה. עוד ביס. פשוט. אז הפימולטה זה אחד הדליקטסים שהיו מגישים בקיבוץ בכל חג. אח שלי במיוחד מאוד מאוד אהב אותה, מיינוס טבעוני, אלף רעים, מלפפון חמוץ. את כל אלה אני ראיתי בסרטון אחד שפרסמתי לפני שבוע, אז אם אתם רוצים אתם יכולים לראות את הסרטון ולהכין בבית. אתם יכולים גם כמובן קנוי ללפיף. יש סרטון, אפשר לראות את הסרטון שעשיתי על הלפיף. תיקחו את המתכון של לפיף קוסמת ותכינו 3 כמויות נפרדות. כמות אחת תשימו 250 גרם עגבניה, כמות שנייה תשימו 300 גרם טרד שחולטים אותו טיפה, ובמתכון השלישי זה בלי כלום, זה הלפיף כמו שהוא בסרטון. אז שיהיה חג שמח לכולנו. ותכינו בבית.